אחת התביעות המרכזיות של יש עתיד במסע ומתן הקואליציוני היא לצמצם מספר משרדי ממשלה ל-18 שרים. כדי לענות הדרישה הזו, עלה רעיון לאחד שני משרדים קטנים יחסית, המשרד להגנת הסביבה ומשרד התשתיות. מה יעשה האיחוד הזה? מירב ניר, המנהלת המקצועית של המועצה לישראל יפה, שלום לך. שלום רב. מה יעשה האיחוד הזה? אז קודם כל, באמת הדרישה היא לצמצם את מספר השרים, ויש בממשלה האחרונה היו באמת הרבה מאוד שרים שלא ממש עסקו בדברים... איומים אסטרטגיים ומודיעין וארגונים חשאיים ובליטיק ואינטיק, שירות לציבור, אל תשאלי. בדיוק, בשביל לתת תפקידים. פה מדובר בשני משרדים שיש להם תפקיד ממשי. אמנם המשרדים קטנים, תקציבים שלהם לא גדולים, אבל התפקיד שלהם מאוד חשוב. ומה יעשה האיחוד? זו באמת שאלה מעניינת, כי מצד אחד אפשר להגיד לכאורה שהם עוסקים באותם נושאים. הנושא המרכזי המשותף הוא משאבי הטבע, האנרגיה והמים, שמשרד התשתיות עוסק בו מפן אחד, לספק אותו, זה המטרה שלו, לספק אותו לציבור ולספק את כל הביקושים. מהצד השני, המשרד להגנת הסביבה עסוק בלשמור על אותם משאבים ולהשתמש בהם בצורה מושכלת. אז אפשר אולי לענייני יעילות... למה אפשר לעשות את זה תחת אותה כותרת? בדיוק, אז לענייני יעילות, כביכול הם מדברים על אותם, נושאים ועוסקים בזה, אבל נקודת המוצא היא שונה. כמו שאמרתי קודם, המשרד האנרגיה והמים, הוא מספק את הדרישות של המשק, של המדינה, לאותם משאבים, במיוחד לאנרגיה, כמובן גם למים, אבל למשל, אם נזכור בקיץ האחרון, שהיה לנו את העניין עם המצורך לספק את דרישות החשמל של המשק, הפתרון הזמין והקל שלו היה לקנות עוד דלקים פוסילים, עוד פחם ומזות, ולשרוף אותם. זה הדבר הכי פשוט לעשות, ומבחינתו זה הפתרון. מידך, הצורך לשמור גם על ביתים סביבתיים, ולקחת שיקולים סביבתיים, זה התפקיד של המשרד להגנת הסביבה. זאת אומרת שיש בעצם ניגוד אינטרסים. נכון, יש. משרד האנרגיה והתשתיות, והמים, whatever, רוצה כמה שיותר אנרגיה, למשל פצלי השמן, מבחינתו שיהיה, כן. ולעומת זאת, המשרד להגנת הסביבה צריך לברר שפצלי השמן לא גורמים, בקיצור, זה שני דברים בעצם מתנגשים, אז כאילו לא צריך לאחד אותם. השאלה גם, השאלה מי נותן את הטון, אבל באמת אנחנו נמצאים עכשיו בנקודת זמן מאוד מאתגרת, כי יש הרבה מאוד נושאים שעומדים על הפרק. הזכרת את, כמובן, את פצלי השמן, את תגליות הגז, משק המים. יש הרבה נושאים כאלו שיש בהם ניגוד אינטרסים, וצריך לשמור על האינטרס לטובת כולם, כי המשאבים האלו הם של כולנו. ולכן, מי נותן את הטון? בוא נגיד שאם יהיה איחוד כזה, ואנחנו בעד יעילות, ואנחנו רוצים שבסך הכל הממשלה תתפקד בצורה טובה, אז אם המשרדים האלו מתאחדים, השאלה מי נותן את הטון? ואנחנו רואים בעולם דוגמאות שכשיש איחוד כזה, אז מי שמוביל זה המשרד להגנת הסביבה. זאת אומרת, שלא יהיה... זאת אומרת, השאלה אם הקונפליקט יהיה תוך משרדי, או בין שני משרדים עצמאיים, ומה זה יעשה בעצם לתוצאה הסופית? זו השאלה שאנחנו לא יודעים לענות עליה. גם מאוד קשור מי יעמוד בראש המשרד. יש לנו בקדנציה האחרונה עמד בראש המשרד להגנת הסביבה, השר גלעד ארדן, שעשה דברים טובים וקידם מאוד את המשרד הזה. אנחנו לא רוצים ללכת אחורה, אנחנו רוצים להמשיך ולשאיר את המשרד הזה עם תקציבים מספיקים ולקדם את הפעילות שלו עוד ועוד. אבל חשוב מאוד מאוד מי נותן את הטון ושהשיקולים הסביבתיים לא ייעלמו. וזה העיקר במאבק. סוגיה מעניינת. מירב ניר, המועצה לישראל יפה, תודה רבה לך.